got a bit of a problem with the drums. Hang on. שידור חי מרוקסם, ופתחנו בשני שירים. השיר ראשון זה זה שפותח את התקליט, הוא נקרא You, והשני הוא Prove Yourself. אני חייב להגיד כבר לפני שני השירים האלה, שההופעה היום ממש נפלאה. זאת אומרת, שתי ההופעות הגדולות גם היו גדולות, אבל היום ממש יש פה אנרגיה מצוינת. אולי בגלל שזה לייב ברדיו. This is a song called Ripcord. This is a song called Vegetable. This is also on Pablo Honey. Thank you, take it away, boys. I never wanted
קבל נקרא השיר הזה. כמה מילים על הלהקה למי שלא קרא עיתונים, לא שמע רדיו. הם להקה די צעירה, הם קיימים כרדיו בערך שנה וחצי. לפני זה הם היו חברים שם בבית ספר וניגנו במשך כמה שנים טובות. יש להם אלבום אחד בינתיים שנקרא פבלו הני. ארבעת השירים ששמענו עד עכשיו היו מתוכו, ועכשיו שיר שהופיע רק בתקליטון. אחרי זה עוד פרטים. Creep.
for גלי צהל. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. And I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep, I'm a widow. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have the... Yes I do. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special. צדק לגלי צהל שרי אצלנו השיר הזה מוגן ונוגן ונוגן לפני כל מקום אחר אפילו לפני אנגליה ואתה שיר את ההפסקת עליו כמישהו רץ מהקהל יעלה לבמה והתחבק עם הסולם בנגוד רצונו This is a song to bump into people to Respect
This song we dedicate to peace in Israel. It's called Stop Whispering.
תקשיבו ללחוש שיש הקדש לשלום בישראל בקטעים האלה אני חושב שרדד בסיאם כששלושת הגיטריסטים בבת אחת נהגים כסח על הבמה ויוצרים מין חומת צליל שבאמת אנחנו לא גילים לשמוע בארץ חוץ מזה הם נראים די ישראלים רובם חוץ מהסולן שנראה מאוד אנגלי צבוע שיער בלונד הם נראים ממש שרי בקיבוץ בארץ אולי הם באמת בארץ? אני יודע! I got better.
בעיקרון לקטע הזה? This is a million dollar question. עכשיו שיר שיר, שיר פה עד לתכניתון, שהיה תקליטון מצליח יחסית והבא אחריו פופ איז דד שזה התקליטון הבא של רדיו הד הפופ נט Destiny
Successful. This is called Pop is Dead. Thank you very much. Thanks for coming. Good night. Oh no, Pop is dead. Long live Pop. It died an ugly death by back catalog. And now you know it gets you nowhere. And now you know you realize. Oh no, Pop is dead. He just gave up. We raise the dead, but they won't stand up. And radio has salmonella. And now you're gonna die. This message to us. So what? Pop is dead, it's no great loss. So many faceless, it's face to the infrared, it has my clothes on. One final line of code to check your mail. Check your mail. What is that? It's a message for her. It's a message for her. פופ מת, זה השיר שיסיים את ההופעה שלהם, אבל הם יחזרו, אל תדאגו, בינתיים נספר לכם מי מבחינת גלי צהל אחראי על כל העניין הזה של השידור. יוני נועם ואליעז הדר הציגו את השידור של המופע הזה. הביצוע הטכני, דני אור, גרם ג'קסון, רפי גופר, משה גרוצ'י, יריב בן יהודה, יחזקאל אמבר. אני יואב קוטנר, ובאולפן, מי? נועה ירון ונירית. ומה? נירית. נירית, אהלן. נירית נחמיאס. אוקיי, ועכשיו... מה, הם הולכים, נוגעים בקיר וחוזרים? כן, לפי התכנון יש עוד איזה חמישה אדרנים, אני לא טועה. קריפ לא מופיע ביניהם, אבל אני נפגש במיוחד מהלהקה, שלא יוותרו על זה שוב, למען... המעריצים בארץ, שזה בעצם השיר הראשון. ואולי היחידי. כן. אבל כמו שאולי הבחנתם, יש להם עוד די הרבה שירים טובים.
ולפי דעתי אנחנו תופסים את הלהקה הזאת בהזדמנות זו, שהם עוד לפני הברייק העולמי שלהם, לפני שהם נסו לארצות הברית והצליחו, ואולי בעוד כמה חודשים יהיה גאים שראינו אותם לפני הצלחה גדולה, כי נראה לי שזאת להקה שבאמת הולך להצליח, יש להם חומר נהדר, ואני חושב שיש להם פוטנציאל גדול. עכשיו בשלב הזה, בינתיים לא קורה כאן כלום, הנה הוא חוזר. Thank you very, very much for coming. You're definitely the best audience we've had. This is called Thinking About You. I've been thinking about you. There's no rest. Should I still love you? Still see you in bed. But I'm playing with myself. What do you care when I'm not there? Been thinking about you. There's nothing sweet. Eyes on my wall. Teeth are over there. I'm still on the wall. And you're not stopped. What do you care? All the things you got, you'll never need. You bought your cigarettes, you bribed the company to come and see you, honey. I've been thinking about you, and there's no rest. Should I still love you? Just to see you in bed. But I'm playing with myself. What do you care when I'm not there? Thinking about you, and how can you sleep? These people aren't your friends, they pay to kiss your feet. If they don't know what I know, why should you care when I'm not there? And all the things you got that you'll never need, all the things you got, I bled and I bleed to. Thinking about you. Thank you. This is a song called Killer Cars. And this is for two people that were in an accident at the end of the gig on Thursday. I don't know how they are now, but they're in a very bad way. So this is for their recovery. Too hard on the brakes again. What if these brakes just give in? What if they don't get out of the way? What if there's someone overtaking and going out for a little while? It could be the last time you see me alive. It could be an idiot on the road. The only kick in life is pumping a steel. Wrap me up in the back of a trunk, pack with foam and blind drunk. They won't ever take me alive, cause they're dry. Too hard and the brakes again. The moon would freeze, the plants would die. I couldn't cope if you crashed today. But all the things I forgot to say, I'm going out for a little drive. Time you see me alive. I could be an idiot on the road. The only kick in life is pumping a steel. Wrap me up in the back of a trunk, packed with foam and blind drunk. They won't ever take me alive, cause they'll drive killer cars.
wrap me up in the back of a trunk, packed with foam and blind drunk. You won't ever take me alive, 'cause they'll drive killer cars. They'll drive killer cars. They'll drive killer cars. השיר הזה הוא שיר חדש לגמרי שביצעו פעם ראשונה בהופעה הקודמת שלנו כאן בארץ, והוא נקרא קילר קארז, והוא הקדיש אותו. I've got a few people to thank. עכשיו רוצה להודות לאנשים. I've got Uzi and Erez and Gil and Shuki, all for organizing and basically doing everything to get us over here. So a big thanks to them. We wouldn't be here without them. I love to Yoav Kutner as well. וגם לנו. This is a new song. This is called Banana Co. Banana Co, we really love you and we need you, but Banana Co, we'd really love to believe you, but everything's burning down. We gotta dig it up somehow. Yeah. Oh, she said no, go. She said she'd like to. She's seen you, but no, no, oh girl. She knows if you die, then we all do, and everything's underground. We better dig it up somehow. Dig it up some. Thank you. השיר הזה נקרא חברת הבננות. מוקדש לקוראים באנגליה, והוא שיר חדש, ועכשיו עוד שיר חדש נקרא The Bends, ואחרי זה צפוי שיר קצת יותר מוכר שמסיים את האלבום, נקרא Blowout, הוא קטע חלסטה מאוד רציני, ואחרי זה אולי עוד פעם קריפ, נראה. Blood of fear. I need to rush
myself again. To hide all the dirt and pain, cause I'd be scared. There's nothing else to lose. But who are my real friends? Have they all got the bands? Am I really sinking? My drip feet on, talking to my girlfriend, waiting for something to happen. And I wish it was the 60s, I wish we could be happy. I wish that something would happen. Where do we go from here? The planet is a gunboat in a sea of fear. The 60s, I wish we could be happy. I wish that something would. Thank you. This is the last one. This is our last night in Israel. And we're a bit sad about it, actually. So we're going to take it out in this song. See you very soon. Love you. Bye. I'm not afraid to die.
נפלא, ממש נפלא. באמת נפלא. פה זה גם נשמע נפלא, צריך לציין שהסאונדמן אגב הוא איש שלהם. שלהם הביאו איתם מחול? כן, איש מאוד גבוה שבאתם לידי. נתתי לו כמה עצות, אבל הוא לא הבין עברית. וגם לא צריך עצות, כי הוא עושה... אל תיתן לזה להפריע לך. ומה שאתם לא רואים שם זה שיש גם תאורה מאוד יפה גם ברוקסן. כמה אנשים? מלא אנשים? מלא. אבל ברוקסן גם שיש, סתם 600 איש זמן מלא, אבל נראה לי מאוד מלא. מה שרציתי להגיד, שיש הרבה אנשים שחושבים שאולי לא כל כך מעניין לראות להקה שאין לה הרבה להיטים, אבל אני חושב שבדיוק להפך, להקות בתחילת דרכן, הן להקות טובות, מציעות משהו שלהקות ותיקות אף פעם לא מציעות, וזה מין אכפתיות כזאת על הבמה. מרגישים שזו הופעה בין הראשונות שלהם, הם ממש רוצים להוכיח את עצמם, וכשהוא אומר לקהל, אתם הקהל הכי טוב שהיה לנו, אני חושב שהוא מתכוון ברצינות, כן. אוקיי. ועכשיו אם יהיו מספיק מחיאות כפיים, הם יחזרו לעוד קריפ אחד, ואחרי זה באמת זה יסתיים. זאת הזדמנות באמת להודות לצוות הטכני שלנו, שכוללת דני אור, רפי קופר, גרם ג'קסון, משה קרוצ'י, יריב בן יהודה, ויחזקאל אמבר, רפיקי מיוני נועם ואליעזר דר, לנועה ירון שם באולפן. ובוא נוסיף עוד תודה לגידי אורשר, ושוב לגידי אורשר, ולמירית נחמיאס ולאביטל גונשרוביץ. איפה גידי אורשר? יושב פה. אהלן גידי. הנה, הם חוזרים לבמה. וואו. הוא אמר תודה. נשמע נרגש באמת. אז
הוא איש מאוד קטן, 1.60 מטר, שיער צבוע לבלונד, ויש לו נשמה מאוד גדולה. We're going to play the song that made us famous. It's a song about me being a creep. חשוב, קריפ. I hope you enjoy the show. I hope we come back really, really soon. Thank you very much. Bye-bye. Look you in the eyes, you're just like an angel, your skin makes me cry, you float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special, but I'm a fucking special. I wish I was special. בסוף השיר, טוב מאוד שר מתוך הקהל, שאליו הוא זינק. ואני רוצה שחכה בכל זאת איזה קצת דקה לראות אם זה באמת הסוף הסופי. זה נראה ככה, כיוון שהם זורקים את המפרקים לקהל, לוחצים ידיים ועושים וי בכל הסימנים של הפרידה המגובלת. הייתה הופעה אחת שהם ביצעו בכל זאת איזשהו הדרן, שיר של גלן קמבל, שיר קאנטרי ביצוע קאסח, ואולי... ותראה גם פה, אבל לא ברור.
הקהל לא ממש מוחא כפיים בהיסטריה, אז אני לא יודע אם נחזרו לו. עבר כמה שניות. אוקיי, הסאונדמן כאן אומר לי שהם סימנו בהחלט, אז אני מחזיר את השידור לאולפן. סוף. סוף טוב, הכל טוב. קוטנר. מה? לילה טוב. גם לך. להתראות. Hustle's the name of the game. Nice guys get washed down the drain like the snow and the rain. It took me years of compromising. Of mine, but it's nothing left inside but a deep haunting heart. סופי, סוף, בטור. סופי, אבל אולי תחכו כמה שעות. תשמע, אנחנו פה עד מחר באותה שעה. כבר הם חוזרים לאנגליה ומשם נוסעים לארצות הברית, יפכו לבוא מפורסמים, ואנחנו נהיה גאים ששידרנו אותם. וזהו, נועה. סוף? סוף. תודה. להתראות. שלום.